נו, אתה חי או מת? אתה בקושי חי. אתה רואה אותי? זה אפשר? כן, כן. אתה רואה אותי? עכשיו אני רואה אותך. אתה חי או מת? לקחת הרבה תרופות. אתה קרונקס, 2, זה, שטדיקילס. אתה כבר 5 שעות מנסה לקום. קח את האדוויל. והתינוק בוכה. וואו, בתופת קמת. אני רבי ישראל דוד תנא חום משבר 70,000 שקל לשבור אנשי גדול השוטרנו. אתה אדוני אלוהים גם סליחה בעולם. ואי גם כופם אתמול שמו לך רעל, דרך אגב. קודם כל היית בסביב שבנק יצחקה ממך. פאק יו. פאק יו שב"כ. זה לא ליפול, לא ליפול, בוא נפלת 5 פעמים. אמר. אני חי עובד. אתה לא בחיים. לך לבטום, גו לשאוור, למפר, לזה. אביחי. פתר לך את הדלת אתמול. לא שמעת את הדלת. צלצולים, לא שמעת, לא, כלום. ממש. כפה כאבה פפה. הביא לך 200 שקל הבן זונה, במקום 2,000 שקל. במקום כאן אמרת, תשים לי את כל הזה בבנק. את החשבון. וואי, כוח. איך יהיה לך כוח? 5 ימים לא אכלת. הביא לך 200 שקל לפני שבועיים. אמר לך את זה של הקיוסק, את תעודת זהות, אמר לך יום ראשון, אמר לך אתמול. הוא היה צריך להביא לך אתמול, להביא 300 שקל. ציון הבן זונה, תן לי אישור. ציון, שברו לך בבלת עוד פעם, שמו לך זריקות. היה צריך לך 300 שקל, הבן זונה, אביחי הזה. הוא האפוטרופוס הראשי. אתה שומע אותי? לא יהיה לך הרבה זמן. כן, שומע כוס עמק עמוק, אני מת גוסס פה. סגרו לך את הרשמון גם כן, היה לך טלוויזיה, סגרו לך את הרשמון אתמול. פרצו את הדלת, שמו לך, צילמו אותך לעיתון, אמרו לך. וזריקות. יש לך 2 ידיים שבורות ברגליים, בידיים, ברגליים, בגב. פתחת לזינגלר, פתחת לזה, פתחת אביגיל, לעדן, לאסיה בוטבול, לג'אריש, אני גאל. וקמת עם כאבי גב עד לפני 4 שעות ואתה מנסה להתעורר. ולחזור לחיים, כן. ונפלת כמה פעמים ועכשיו גם אין לך כוח. ויד של ויה פתחת את הדלת, ג'אריש, עלי, אחותך שרה אמרו הם שתמות, כולם רוצים שתמות. תן לי אישור, נו מהר.
נדב, ציון, נדב, לא אביה זה הבן זונה נרקומן, אביה, עמוס קוראים לו, עמוס, רם ברד, אביה שכן ציון, עמוס, זה אבא של נדב, זה אביה, זה האפוטרופוס הראשי, שמשם יהודה ובארצות הברית, וגם אבי גבאי אביליאניץ' גרינשטי בארצות הברית, ופה גם יש, ובארצות הברית. אני תובע אותם ב$50 טריליון. אתה נותן לי שוב? כן, כן. וביבי נתניהו הבן זונה רוצה להרוג אותך, דדי מרוסל רוצה להרוג אותך, רונן בר רוצה להרוג אותך, אסף יושר רוצה להרוג אותך, אמנון המלשין גיסך רוצה להרוג אותך, שמת את משה חסן בגלד, ניסים בקבוק, זובי, עמק, ולפני זה ראית מנחם ציוני, אמרו לך אתה שקרן, תראה למפה, פעלה, פרד, תעלה, לך שירותים, לך מקלחת, מי נתן לך אישור לקום, מה זה כל זה? ואף אחד לא בא שקל, ומנחם ציוני גם כן דיברת, ראית אותו, ואת כל האימפריה שלו אתה בנית. יצא מהבית סוהר, אף אחד לא עוזר לו. אבל אני חי עם זה. אתה לא בחיים, בקושי חי, לא אכלת רב שמים, לא כלום. אחותך רוצה להרוג אותך, אורן מסיקה, זאתי אלסבית הקוקסינלית, יעל שרוני רוצה להרוג אותך. פרצו לך את הדלת, את החשמל גם כן, צילמו אותך לעיתון, לא יודע מה, ושמו לך זריקות, זה היה אתמול. בשביל 300 שקל בשיחים, ביום ראשון אומרים לך בבנק לאומי, בנק דיסקונט. זה דיסקונט, בנק עבר. שם מכה אפוטרופוס של האמא שלכם, ואיזה כאבים קמתי. אין לך מה סבל סבי ונשק הקדוש ברוך הוא אשר אלוהי שתלדו. אני אדוני אלוהים גנץ לנפלא בורא. ואומרים לך יש קורונה, אין לי קורונה, יש לך התקפת ניקוטין, כן. Open up our nets, I need $50 billion. China, North Korea, South Korea, Beijing, Fujian, United States, United Kingdom, France, Emmanuel, Japan, Australia, Canada, the United Kingdom, every kind of planets, I need $50 billion. תודה גינקה פספורט. יש לך דלקת בשיניים, בידיים, ברגליים, החזרת את אבא שלך ואמא שלך לעולם הזה. ואפילו הרג באפר רוצה להרוג אותך. Opero Parnets, I need $50 billion to the Ginka passport. And Opero Interpol. Say, yeah, KGB, and fuck, I don't know. I need protection, 24-hour days. 200 שקל הביא לך פרסונה. ופותח דרך עורך דין בעולם, תאבד כולם ב$50 טריליון. כל הבני זונות השרמוטות, גם את ביבי נתניהו הבן זונה, וגם את כוש של האמא של פאקינג כולכם. דדי במוסד, מוסד, לא מוסד. יש עיר תחתית בין כל גוש דן, זה בעידן תל אביב. אם יהיה פצצת אטום, יפלו פה, כולם ילכו לשם. מי יהיה לראשון? ביבי נתניהו, נכון. וואו, אנורמוס, וואי יצאו, אין להם מושג להסביר מה אני עובר, קמתי עם כאבי תופת, או אני יוצא תרופות ואין לי שקט. ושמת את טובה, זה גם כבגדדת. כן. So open up on it, and $50 billion, so they get a passport, the Interpol, CIA, FBI, KGB, any protection, and reality. ומשה חסון, קובי חסון, אלון חסון, אמנון המלשין גיסי, צריך להרוג. משפט אברג'ל, צריך להרוג. אברג'ל רוצה להרוג אותך גם, יצחק. צריך להרוג. משפט גבריאלי, צריך להרוג. יואל הירש צריך להרוג. איזה כאבים יש לי. במציאות מוציא עליהם חוזר להורג. את ביבי נתניהו גם הבן זונה, צריך להרוג. Open upon nets, I need $50 billion. I want to open all the womb. Every kind of planets. I don't want to live in Israel anymore. Lie to me all the time. And the womb, open all too. $50 billion.
כולכם! אתם רוצים להרוג את הקדוש ברוך הוא, יא בני זונות תושבי ישראל? I parting this world. If something happened, me all upon die, you stupid motherfucker.